שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת ומדיני מסייע בידי עוברי עבירה. שאלה מעניינת שהגיעה. אדם גר בבניין מגורים ויש חנייה לבניין למטה. באו השכנים, פנו לוועד הבית, עשו הצבעה, הרוב החליט שרוצים להקים שער חשמלי לחנייה. בין הדיירים יש דייר שהוא שומר שבת והוא מתלבט, אומר אני אשים כסף ואז יהיה פה שער חשמלי ואנשים בשבת יפתחו ויסגרו, יסעו, יחזרו, אני מסייע בידי עוברי עבירה מצד אחד. צד שני, מה עליו לעשות? יש פה החלטה של הרוב שהוא ייזום את השער, ודאי שאין מה לדבר שאסור. מה אתה בא להכשיל פה אנשים שיפתחו ויסגרו בשבת שער חשמלי? ברור. אבל אם יש פה רוב דיירים שיחליטו, מה עליו לעשות? כן, שאלה זו מצינו לגבי שמיטה. בקרוב יש שמיטה. יש גינה למטה, ועד בית מביא כל מיני עובדים, עושים שם עבודות שאסורות בשמיטה. ורוצים לגבות כסף מהשכנים. שם שכן דתי אומר, איך אני אתן כסף לחילול השמיטה? מה עושה? צד שני, יש רוב דיירים, כופים עליו, זה החוק. לצערנו, אין לנו פה דין תורה. יש לנו דין של בית משפט. שם אומרים הפוסקים, כופים עליו, ישלם, ויעשה תנאי שהכסף הזה הוא נותן עבור הוועד בית של החשמל של המדרגות. יש הוועד בית, שאר הכסף משם יעביר לגינה. הוא לא משתתף בעבירה. יש ברירה, זה נקרא ברירה. אותו דבר פה לגבינו. יש פה כפייה של הרוב. הוא לא יכול ללחם איתם, גם מבחינה משפטית. ייתן את הכסף ויאמר, אני נותן עבור החזקת הוועד בית של הבניין. אתה הוועד בית, שחק עם הכסף. הנה, יש לך פה כסף יותר, תעביר לשער, זה מה שאתה רוצה. אני לשער לא נותן. כסף הוא ייתן. אבל אני מכוון עבור דבר אחר. תודה רבה.